וידבר השם אל משה לאמור, נקום נקמת בני ישראל מאת הבניינים, אחר תאסף על עמך. משימה מאוד מאוד חשובה. המדיינים פעלו נגדכם. במה? החטיאו אתכם. לא ירו טילים ולא פזקים, שום דבר. לא מלטים, לא מזלטים, לא שום דבר. החטיאו אתכם. המעשה לא יכול להישאר ללא תגובה. הם אויבים שלכם. נקום נקמת השם. אומר רש"י, שעומד כנגד ישראל כאילו הוא עומד כנגד הקדוש ברוך הוא. האויבים שהחטיאו אתכם הם פועלים נגד השם. אני טוען כבר מזמן, שנים שנים ארוכות, שכל הכושל כאן במדינה, ותראו לי איפה לא, זה הכל בגלל שלא מקבלים את דעת תורה. כל האנשים הם סובייקטיביים, הם בעלי דעות קדומות, או בעלי דעות חדשניות, תלמידי קרן וקסנר, תלמידי הפרופסורים הרשעים והמטורללים בהרווארד, קולומביה ועוד מקומות. התורה הקדשה מלמדת, הבא להורגך השכם להורגו, הקם להורגך השכם להורגו. מדיניות יהודית הייתה צריכה להיות, מי שאומר שהוא רוצה להשמיד את מדינת ישראל, לא את המדינה, אדם מישראל, מותר לך להרוג אותו, מותר לך. לא כמו אותם חיילים מסכנים, מסכנים ואומללים, שפגעו באיזה נוחבה אחד, באיזה רשעים מרושעים, שעשו מה שעשו, מעמידים אותם לדין, מתקשרים לפושעים בעזה, מה יש לכם להגיד על החיילים? איפה זה נעשה? מבין אדם הראשון זה לא נעשה. רק כאן. הכל צריך להיות, נזכרתם עכשיו רבותיי, עכשיו טוב, איזה, אין הודעה, גם אני לא יודע, להרוג את הבן אדם מהחמאס, אבל מה שכן יודעים, את הבן אדם מהחיזבאללה, את הרמטכ"ל של החיזבאללה, מה עכשיו, מה קרה עכשיו? מזמן הייתם צריכים לעשות. כשקם נסראללה, 12 שנה, ואמר הוא רוצה להרוג יהודים, ואז הוא עוד לא התחבא שם מתחת האדמה, הוא עוד לא חפר את הבור הזה. הוא עוד ידלה חופשי. לא צריך מבצע מסובך, להרוג אותו. זה ממש לא בעיה. אם אתם תכריזו, פרס על ראשו, מחר הוא כאן. וזה בכלל לא בעיה, ישראל עשתה דרך הכלים שברשותה. מוסד, שבק, צבת, יחידות, דברים באמת מורכבים, מסובכים. כשקם אדם ומסתובב בביירות, או לא משנה איפה, והוא אומר, אני רוצה להרוג יהודים, וכולם יודעים, לא תהיה עלינו טענה, ומישהו ככה ברחוב מכניס לו כדור, והוא מת כפרה עליו. הכל היה משתנה. אתם נותנים לנחש לגדול עד לאורך של 12 מטר, ואז כבר יש לו כוח ענק. ואז כדי לחסל את הסינואר הזה, אנחנו צריכים להקריב מאות חיילים, ויש כבר יותר מ10,000 פצועים. יותר מ3,000 פצועים קשה. דברים נוראים. למה? כי אתם לא יודעים לנהל מדינה. כי אין לכם דעת תורה. אין לכם. יש לכם דעת, איך קוראים לו, ג'נבה, או אני יודע איפה, כל בריזל, כל הבתי משפט של הגויים, כל הפילוסופיות של הגויים, כל האוניברסיטות של הגויים. כל מה שאתם יודעים זה רק לבקר את התורה ואת המצוות ואת החוקים שכל העולם יודעים להעריך ולקדש. סוף סוף
תפס מי שתפס אומץ להרוג איזה רוצח שידיו אדומות מדם של מאות ואולי אלפי פצועים והרוגים? נקום, בואו נלמד מהפרשה שלנו. התורה לא התבשה לכתוב נקום. אתם! 70 שנה סירבתם לכתוב על מצבה של חיילים, השם ינקום דמם. כמילה לנקום לא נמצאת בלקסיקון שלכם. אתם נוקמים אחד משני, כל פקיד בפקיד השני, כל פקיד בזה שמונה עליו וזה שמונה במשרד השני, כל ההיררכיה כמילה כנקמות. נקמות של יהודי ביהודי, של שנאת חינם. זה מותר, של עיתונאי בעיתונאי ורשת ברשת ומי לא במי לא. נקמה שאסורה, כי כתוב לא תיקום. אנחנו צריכים לכולנו כאיש אחד באהבת אמת. בעקבות חברך חביב עליך כשלך לימדו חז"ל. אז את הנקמות האלה כולכם עושים בכולכם. אבל לנקום בגוי אסור. ואפילו להתפלל לזה גם אסור. לא כתוב על המצבה, אנחנו ננקום את דמו. לא כתוב בני משפחתו ינקמו את דמו, כתוב השם, השם ינקום את דמו. גם את זה אתם מסרתם. ואילו לא איתה אישה אמיצה, גיבורת רוח, שהוציאה את המאבק החוצה, שלא בושה להגיד אנחנו נוציא אותו מהקבר, נעביר אותו לקבר אחר. ואז התכנסה אותה ועדה, ובלצת שר הביטחון, אפשר לחשוב שהולכים לזרוק פצצת אטום על וושינגטון. כל חכמי חילים היו צריכים להתכנס ולהחליט שמותר לכתוב השם במקום דמו. אתם מבינים איפה אתם נמצאים? בתום תחתית של רגש נחיתות. מי שמכם? מי צריכם להחליט מה יכתבו ההורים בני משפחה על מצבה של מישהו? מי שמכם? אז אנחנו לא חיים כאן בדיקטטורה של הפרולטר? לעוקרי הדת הכל מותר. למקיימי הדת יש צנזורה. לפני שאתה מדבר תצביע. ואם לא תקבל רשות תשתוק. להם מותר הכל. כי יש להם את חסות לובשי הגלימות השחורות. זה החסות שלהם, שמעולם לא נבחרו. מעולם לא הוכיחו שהם המשפטנים הטובים ביותר של המדינה. אצלנו גדולי הדור הם אנשים שיודעים את התורה יותר טוב מכל אחד אחר, שקועים ב-24 שעות. חוכמתה מוכחה. הם נבחרו על ידי העם. ולא בפריימריז ודילים, בשביעיות ובמרכז מפלגה. העם ברגליים בחר בהם. באים, שואלים, מתייעצים, הכל. וגם כשהם נסעו עכשיו לחוץ לארץ, לזעוק את זעקת בני התורה, שבאופן זדוני, זדוני, אתם לובשי הגלימות השחורות, לקחתם להם את התקציבים, שהממשלה החוקית נתנה להם, שהכנסת החוקית אישרה להם, אז הם באו לחוץ לארץ והתקבלו על ידי רבבות. נראה אותך אדון השופט, ואני לא אומר את השם שלא התפר אותי לדיבה, נראה אותך נוסע לחוץ לארץ ויבוא לקבל פניך. נראה אותך עושה כאן הרצאה אם באים יותר מעשרה אנשים. המנהיגים שלנו, גדולי הדור, גדולי התורה והחסידות, רק יודעים שהם באים לתת איזה הרצאה, איזה שיעור באיזה מקום, אלפים ורבבות נדחפים. מתאים אוזן לשמוע. תראו לי כמה אנשים במדינה נתנו לכם מנדט לקבוע דברים. רק במדינה מטופשת, כמו כאן, יכול להיות נורמה כזאת. מי קובע בארצות הברית השופטים העליונים? ועדה? לא, לא, לא. הנשיא. ולכן טרמפ הוא בחור פיקח. לפני שהוא עזב, הוא שם כמה שופטים שמרנים צעירים.
ולכן בכל האירועים בעליון הוא זוכה. כי זה שופטים שלו. למה נעשה גם כאן? ראש הממשלה יקבע את השופטים, ועדת חוקה, חוק ומשפט תאשר אותם, כמו שבארצות הברית. וועדת חוקה תחשוף אותם, תשאל אותם, כמו בארצות הברית בסנאט. אתה ימני, שמאלני, אתה בעד זה, אתה נגד זה, מה עשית אז, מה פסקת אז, חשופים בצריח. לפני שיחול השינוי כאן, לא יהיה כאן כלום. כי הכל בנוי כאן על תרבות חסרת שחר. חסרת שחר. כל ראש ממשלה שיבחר, הוא צריך להחליט עכשיו מי יהיה היועץ המשפטי, מי יהיה הרמטכ"ל, הוא. לזה קוראים משרות של אמון. מה נותנים למנות מנכ"ל? מה שווה המנכ"ל? מי יהיה ראש המשטרה, ראש הצבא, ראש השב"כ, היועץ המשפטי, זה משרות אמון. המינוי יהיה תקף כל זמן שהוא יהיה ראש ממשלה. אם יהיו בחירות, תתחלף הממשלה, גם זה יבוטל. ראש הממשלה חדש, באישור הוועדה המתאימה בכנסת, ועדת חוקה, חוק ומשפט, ימנה חדשים. רמטכ"ל חדש, מפכ"ל חדש, פרקליט חדש, יועץ משפטי חדש, הכל. זה נקרא מדינה מסודרת. שהדרג הקובע נבחר על ידי העם. ולא שהדרג הקובע שולט על העם, ואין לעם זכות דיבור. זה פסבדו דמוקרטיה. פסבדו. לכן, צריכים כאן לשנות את כל השיטה מיסודה, כמו שכתוב כאן בתורה. נקום נקמת ישראל. אז היה לנו באמת גורם הרתעה, כי כל מנהיג היה יודע. מתי שהוא עוד קטנצ'יק, מ"פ, מ"מ, הוא בונה את החמאס, הוא בונה את החיזבאללה, לא משנה. שברגע שהוא יגיד שהוא רוצה להרוג יהודים, מחר הוא מת. לא ניתן לנחש בכלל לגדול. תאמינו לי, כל הצבא היה מיותר. כל הצבא. כי כולם היו מפחדים. אבל כאן הייתה מדיניות שלא תהיה טעות. במנהיגים לא פוגעים. רגע, זו מדיניות סימטרית. אצלהם חמאס, חיזבאללה, או עוד אני זוכר את הפדאיון. בשנות ה-50. האם גם אצלהם היה הכלל שבמנהיגים לא פוגעים? אם היו יכולים להרוג את בן גוריון, הורגים אותו בדקה הראשונה, כל מנהיג אחר. אז למה אנחנו את המנהיגים שלהם? לא צריכים, או אסור לנו להרוג, תגידו להם. אז תבינו עכשיו סוף סוף פעם אחת קהל צופים יקר. כן. מאות אלפי הצופים ומאזינים. בלי תורה יש דעת. כתוב פרקי אבות, אם אין תורה אין חוכמה, אם אין חוכמה אין תורה. אם אין תורה אין דרך ארץ, אם אין דרך ארץ אין תורה. והיה אומר הסבא קדיש החפץ חיים, אם תורה הכל טוב, בלי תורה הכל בלוטה. בלוטה ביידיש זה בוץ. זהו. ארץ ישראל עם תורה זה קודש קודשים. ארץ ישראל בלי תורה זה בלוטה. ואנשים בלי בושה, אומרים, אם השמאל לא ישלוט, אם בבחירות הבאות עוד פעם הימין עולה, אנחנו יורדים מארץ. ואנחנו לא סתם, אנחנו הייטקיסטים. והייתה לנו 500,000 יורדים. בבקשה, תעשו את זה היום. תעשו. אתם חושבים שאתם מביאים כאן את הכלכלה הטובה? לא. זה הכל אלוקים והכל בזכות בני התורה. אז הכל בזכות בני התורה. אז אל תאימו עלינו. קומו צאו מתוך עמי. אל תהיו כאן אזרחים על תנאי, בתנאי שהשמאל שולט. החרדים נמצאים כאן 230 שנה. סבלו מהטורקים קשה, סבלו מהבריטים,
סובלים הישראלים, ואף אחד לא יהיה משורד מארץ. ואף אחד. צפת קרסה כמה פעמים יחידות אדמה. אנשים איבדו את כל המשפחה. עכשיו אנחנו כותבים על זה ספר. כדי שידע העם בציון, שמי שבנה את המדינה, זה היו החרדים, ולא אתם. אתם מנצלי המדינה. מנצלי המדינה. שהולכים ומוליכים שולל תעל, הישיבות חיות עלינו, אז מי לא תקציב, סליחה, אתם חיים על אמריקה, באיזה זכות, ומה עזרתם לאמריקה הפעם? אנחנו סך הכל מקבלים מעשר כספים, עשירית מהכסף שאתם מקבלים מאמריקה, 3.5 מיליארד דולר לשנה, אנחנו לוקחים 10% רק, 350 מיליון דולר לשנה, זה תקציב הישיבות. אז מכם קיבלנו פעם אגורה? לא, לא. אז גם את זה חתכתם. בואו, תפתחו את הקלנדר, תפתחו את היומן, רבותיי. מתי התחילו כל הצרות האלה בחמאס? מיום שהתחלתם לדבר על גיוס בני ישיבות, התחיל הרעם. התחיל הרעידת אדמה. סורו מדרככם, אתם מביאים כאן חורבן נוראי. תקבלו את הקדוש ברוך הוא כמו שהוא, הוא מלך מלכי המלכים, הוא המילה האחרונה. תכבדו את התורה, תכבדו את לומדיה. תשתדלו כל אחד, שובו אליי ושובו אליכם. כל אחד. והקהל הקדוש שצופה כאן וגם בקצווי תבל. צעד אחד, ולא יותר. שובו אליי, צעד אחד, ושובו אליכם. והקדוש ברוך הוא יחזור אלינו, אליכם, אל כל אחד ואחד, עם שמחה. עם שמחה, הקדוש ברוך הוא ישמח. ישמח השם במעשיו, ונזכה כולנו לראות משטר תקין, משטר הוגן, מגינה טובה, מדינה באמת דמוקרטית, ולא דמוקרטיה מזויפת. ואז נזכה לראות את משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן.